וזאת הודעה חשובה, רצינית וברורה לכל יהודים. המלחמה האמיתית עד לא התחילה. וכל מה שהיה לכם מקודם, זה פשוט נקרא משחק ילדים. משחק ילדים, משחק ילדים. יואו! המחבל מידה שדיבר פה עברית פתח את הבטל הזה. אבל שימו לב איך חיילי צה"ל מסיימים אותו! חלשו הרבה כפיים ל-MC ביקור רופא! ניצח את זה מחבל ערבי, עלי אתה לא מאיים, לא יודע להחזיק נשק, משחק אותה לוחם. מי פחד מדש או ממך ילד פעם, מאיים עם סכין שגנבת לאימא מהמדבר. עומד עם קלאץ' ודגל יחידה, תודה שברחת לסווי כי לא מצאת עבודה. רוצה להיות אבו עלי, אל דבר מאחורי הגב, בוא תגיד זה בפנים לחמישה לוחמי מג"ב. דופק איומים עם עברית של ילד ממוסמוס, מה בת הג'יהאד לפני שנה הכנת לי חומוס? אתה פתטי קשקשן, דע זה בדיחה, רוצה להראות שאתה גבר אז תוריד את המסכה. הבנת מה הולך פה, לא מפחדים מפיגוע. 10 הרוגים שלכם על אחד שלנו פצוע, על 50 שלכם בקבר לנו יש אחד בודד. אשמתנו שאתם לא יודעים אפילו להתאבד. אתם סתם עושים דאווין עם ילדים מסכנים, לנו יש מטוס F-16, לכם יש סכינים. וזה סרט הם חיים מאיימים במלחמה, חבורה של מזייני גמלים עם בום ומצלמה. תלמיד המאיים מהטאב על כולכם חמודים, נראה לך שפחד מצבא שהפסיד לכורדים. גימלים על המיקרופון, ובוא נדבר על יחסי הכוחות. אתה מרגיש גאה שדש עכשיו בכל החזיתות? נראה לך שסתם לא דופקים בכם פצצה? הרי ארצות הברית אונס אתכם אם רק היא רוצה. האמת היא כזאת ואל תהיו עמומים, אתם נושמים כי הרגתם רק מוסלמים. בשנייה שבאירופה תיתנו תקיפה מוצלחת, כל צבאות העולם יפתחו לכם את התחת. חושבים שאתם חזקים? אבל זאת הזיה, הרי בקורדיסטן ברחתם מלוחמות עם חזייה וסייקס פיגו בתחת שלי, שם ההסכם מונח. רוצה לדעת של מי האדמה הזאת? כתוב בתנ"ך.